כן, זהו, אז אני ככה רוצה להציג את עצמי ככה בינתיים. אני אלה שלוי-אנטליס, אני גם יועצת עסקית וארגונית, עובדת עם הרבה עצמאים ועצמאיות בשנים האחרונות. אני גם מובילת קהילת עצמאיות מהבטן בשותפות עם חן בר-שי, ואני גם חוקרת מוטיבציה ומפתחת אפקטיביות, גם אצל עצמאים, גם בעסקים, גם בארגונים. וככה זמננו מאוד מאוד קצר, וכמו שדיברו לפניי, יש חשיבות מאוד גדולה עכשיו לפתח מוצרים חדשים ולהיות בתגובתיות לעולם שמשתנה, ותמחור של המוצרים האלה יכול להיות מאוד מאתגר, בטח כשנכנסים לשווקים חדשים, לתחומים חדשים, ואנחנו רוצים לתמחר ככה בצורה מהירה, שלא עושה טעויות ולא שוכחת את הדברים העיקריים. נחמה, אני יודעת שאת במיוט, אבל משום מה לא רואים את שיתוף המסך שלי של המצגת, וזה החלק העיקרי בעצם. פשוט אל תסתכלי מה שקורה ביוטיוב ותמשיכי עם מה שיש לך. אל תסתכלי מה שקורה. בסדר גמור. אז אני ממשיכה כרגיל, ותכתבי לי בוואטסאפ, אני זמינה אם צריך שינויים כלשהם. ככה, באמת, כשנפסיק את המרבי ואת המקסימום מהזמן יש לנו, אני קופצת פנימה. כמו שדיברתי איתכם, אנחנו בעצם נעשה איזשהו תמחור שהוא מהיר יותר, ואנחנו צריכים להבין כמה עקרונות שהם חשובים בהם. העיקרון הראשון הוא מה בעצם המחיר מספר ללקוח, מעבר לכמה הוא צריך לשלם לי כדי לקבל את המוצר או שירות שלי. המחיר מתקשר ללקוח הרבה מאוד דברים מבחינת המיתוג שלנו, המיצוב שלנו, ציפיות לגבי איכות, ציפיות לגבי הערך שאנחנו מספקים ללקוח, כמו שדיברו לפניי, ובמקום הזה פחות הוא לא תמיד יותר. אנחנו כולנו יודעים שרולקס יש לנו ציפיות מסוימות לתג מחיר עם כמה אפסים בסוף, ואם אנחנו נפגוש רולקס שעולה לנו אפילו $5,000, אנחנו נהיה בספקנות האם זה רולקס אמיתי או חיקוי. לעומת זאת, אם אנחנו רוצים לקנות שעון ראשון לילדים שלנו, אנחנו כנראה נבחר באיזשהו מוצר שהוא עולה אולי אפילו רק כמה עשרות בודדות של שקלים, ואנחנו גם נצפה למשהו בהתאם, כי סביר שהילד יאבד אותו, יהרוס אותו, משהו יקרה לו, ולכן לא נבחר להשקיע הרבה. זה מוצרים שאנחנו קונים יותר מהר. בטווח המוצרים האלו, המחירים האלו, אנחנו יכולים למקם את עצמנו. ולכן דבר ראשון שאנחנו נעשה בעת תמחור מוצר חדש הוא בדיקת הסביבה החיצונית. לבדוק מהו טווח המחירים הנהוג בענף שלנו במוצרים דומים, מוצרים תחליפיים, המתחרים הישירים שלנו בעצם, וכן הלאה, ואנחנו נמפה את הסביבה החיצונית כדי להבין מה טווח המינימום עד המקסימום, מה ההבדלים בין השירותים והמוצרים שמוצאים בכל אחד מהטווחים הללו, ובעצם אנחנו נבחר איפה אנחנו ממוקמים על הסקאלה. כשאנחנו באים לבחור את המחיר שלנו, מעבר לזה שהוא אמצעי תקשורת מאוד חשוב, בעצם אנחנו צריכים לראות מה נכנס לשם. הדבר הראשון שככה חשוב לשים לב זה לא לשכוח דברים חשובים, למשל עלויות שאנחנו יכולים לשכוח, עלויות ייצור שונות, מעבר לעלויות החומרים, חומרי הגלם, עלות הזמן שאני משקיעה, עלויות של אחסון, האם קיבלתי את חומרי הגלם והם מונחים במחסן שהוא אצלי ואני צריכה לשלם עליו, עלויות הובלה, שאפילו הבאת חומרי הגלם אליי או ממני את המוצר הסופי וממני ללקוח, זה השילוח שלנו גם. כל העלויות האלה חשוב לשים לב אליהם ולהכניס גם אותן לתוך התמחור שלנו. דבר נוסף שבדרך כלל נוטים לשכוח הרבה פעמים זה איכות ומוניטין. ברגע שאני מתמחרת מוצר שהוא עשוי מחומרים איכותיים יותר, למשל בגדים שהם עשויים מבד כותנה אורגני או בד במבוק אורגני, עולים יותר מבד שהוא מעורב או סינתטי. וזה לא סתם, והאיכות היא חשובה פה לקחת בחשבון. כך גם המוניטין. אם אני מדברת עם אדריכלית שעבדה 40 שנה במשרדים הכי מובילים בארץ, ועשתה פרויקטים ענקיים שיוצאת לעצמאות, בשנה הראשונה של העצמאות היא תהיה שונה מאוד מעצמאית שעכשיו, אדריכלית שעכשיו סיימה את הלימודים ופתחה עסק עצמאי, או אפילו עבדה עשור במשרדים הגדולים ועכשיו יצאה לעצמאות. המוניטין שלנו מהווה שיקול מאוד עיקרי בתמחור. ולא צריך להתבייש על זה, זאת אומרת, משהו שהוא נכון להגיד, אני יותר טובה מאחרים בדבר הזה, כי אני עושה את זה כבר 30 שנה, או כי הנה עשיתי מהלך מאוד גדול ומשווק היטב, שרואים את ההצלחה שלי ומשפר את המוניטין שלי בציבור הרחב. דבר נוסף, זה חשוב להבין, זה הערך הנתפס עבור הלקוח, זה לא רק מה הערך הייחודיות שלי, מה הלקוח מפיק, ממש לא. יש מקום של הערך, שהלקוח מקבל מהמוצר
ברמה הרבה יותר מיידית. זאת אומרת, למשל, היום שיעורי יוגה אונליין פותרים לי כאב מאוד גדול, ואני מוכנה לשלם עליו ככה, או סכום כזה או אחר. ככה גם בעצם הביקוש שלנו משתנה בהתאם לזה, הביקוש של הלקוחות שלנו משתנה, עד כמה הכאב שלהם הוא אקוטי וכמה הם יהיו מוכנים להתאמץ כדי לפתור אותו. כמה הם יהיו מוכנים להתאמץ, כמה יהיו מוכנים לשלם, זאת שאלה אחרת מכמה ישלמו בפועל, צריך לשים לב להבחנות ביניהם בשלבים השונים של התמחור. דבר נוסף שאנחנו שוכחים הרבה פעמים זה זמן הכנה, זמן עבודה, זמן נסיעות. לנסיעות יש חישוב מאוד פשוט שאפשר למצוא בחיפוש מהיר בגוגל, אם לא תפנו אליי אני גם אתן לכם אותו. זמני עבודה זה זמנים שאנחנו מכינים את הדגל, למשל יש לי סדנה ויש לה שאלון שאני צריכה לעבור על השאלון לפני הסדנה עצמה, לוקח לי חצי שעה לעבור על כל שאלון, אני אוסיף חצי שעה עבור כל משתתף בסדנה, וזה יהיה חלק מהתמחור שלי. אני אוודא שאני משלמת לעצמי על הזמן הזה. בעצם המטרה של כל עסק עצמאי זה להגדיל את הפיקסט אינקאם, את ההכנסה הקבועה שלו, לייצר איזשהו בסיס יציב שעליו אנחנו יכולים לפתח ולצמוח. ברגע שיש לנו הכנסה קבועה שעולה, בזמן שהעלויות שלנו נשארות זהות, בעצם אנחנו יכולים להעלות את ה-revenue, את הרווחים שלנו, ולגלגל אותם חזרה להשקעה בעסק, וזה מביא לצמיחה ולפיתוח העסק. זה חשוב במיוחד בתקופות כמו שאנחנו נמצאים בהם היום. לשומר על עלויות נמוכות ולהגביר את ההכנסות שלנו עד כמה שניתן. כדי לדעת איך לשחק עם זה, בעצם צריך להבין איך ההיצע והביקוש מתנהגים בשוק שלנו, בעסק שלנו ובענף שלנו. אנחנו נרצה לראות האם יש לנו איזושהי עונתיות, תקופות כלשהן שבהן הביקוש שלנו משתנה, למשל סביב יום האישה, מי שעושה תכנים של העצמת נשים, או העברת סדנאות לנשים, תקופת יום הנשים, מרץ, זה חודש מאוד מאוד חם, שעבור חלק מהלקוחות שלי זה ממש מהווה הכנסה של כמה חודשים. וככה את החודשים המתים יותר, השקטים יותר של הקיץ, אפשר לאזן בתחשוב שהוא מסתכל על כל השנה שלנו. לכל עסק יש את העונתיות שלו, וחשוב להסתכל על זה אחורה בנתונים, דיברו על זה בהרצאות קודמות, ולראות איך אנחנו בעצם מתנהגים, ואיך אנחנו יכולים לתכנן קדימה. גם איילת דיברה על התכנון קדימה ליוני, לצפות את הדברים קדימה ולהסתכל עליהם אחורה ובעצם לעשות את הניתוחים האלה בהתאם. אז זה ככה העונתיות, והדבר שחשוב להבין, בעיקרון, הדבר שחשוב לזכור זה כשהביקוש עולה על ההיצע, כשיש לנו יותר ביקוש מהיצע, אנחנו נעלה את המחיר, כשיש לנו יותר היצע מביקוש, אנחנו נוריד את המחיר. מה זאת אומרת? דוגמה שהיא ככה עוזרת להבין את כל הנושא הזה בצורה די אינטואיטיבית, למניח שיש לי אולם שיש בו 20 כיסאות למלא. לאולם הזה רוצים להיכנס, נגיד 5 אנשים. המחיר שלי יהיה באיזשהו מקום נמוך יותר, אני אולי אוריד מחירים, אעשה מחיר שהוא נמוך כדי לעודד אנשים להיכנס ולמלא את החלל שלי, למלא את החדר. לעומת זאת, אם יש לי את אותו חדר של 20 כיסאות, ויש לי 130 אנשים שרוצים להיכנס לחלל הזה, אני יכולה להעלות את המחיר שלי. וככה בעצם מי שיזכה להיכנס לחדר, יהיה מי שיש לו את הכסף להרשות את זה, את התקציב להרשות את זה לעצמו, או רצון מספיק חזק, כאב מספיק דומיננטי ומשמעותי, כדי להשקיע משאבים גדולים יותר כדי לפתור אותו. והקהל שלי בעצם יהיה מדויק יותר, והקהל שלי יהיה נכון יותר עבורי, ואני ארוויח את מה שאני יכולה להרוויח. היום אנחנו מדברים על באמת רווחים שהם מאוד סמליים, כי אנחנו רוצים לתרום לקהילה בחזרה ולעזור בתקופות כאלו. עדיין חשוב לשים לב שאנחנו מרוויחים ומסוגלים להתקיים במחירים שאנו מבקשות ומבקשים. אני אשמח לקחת רגע, ואם יש לכם שאלות בנוגע לנושא של ביקוש והיצע וגמישות של המוצרים, של המחירים שלנו, אני אשמח אם תכתבו לי אותם בצ'אט של היוטיוב, אני מסתכלת עליו, ואני ככה זמינה לענות על שאלות למי שרוצה. מתי הכי נכון לתכנן לקראת סיום המשבר, אז זה נראה לי כבר מההרצאה של הילד עדיין, אז אני ממשיכה בינתיים, ואתם מוזמנים להחזיר אותי אחורה לנושא של ביקוש והיצע, במידה ויש שאלות. בינתיים אנחנו נמשיך. אז אחרי שהבנו את העונתיות שלנו, והבנו מה הביקוש וההיצע, ואיך אנחנו יכולים לתכנן קדימה את החודשים שלנו, אנחנו בעצם, רגע, אני חוזרת אחורה דבר אחד, אם יש לנו ככה קצת זמן.
ככה, אנחנו בעצם יכולים לשחק עם העונתיות שלנו ולמלא את החודשים הריקים שלנו קדימה. ככה למשל, אם יש לי לקוח שסגרתי הרצאה לחודש חם למרץ, ואני רוצה לוודא שגם בשנה הבאה לייצר את הפיקסט אינקאם, את המשהו הקבוע שלי בעצם ששומר עליי, אז אני יכולה להזמין אותו לקבוע איתי את הסדנה הבאה כבר קדימה, בתעריף מוזל, כי חודש מרץ הוא חודש חם, ואם אתה רוצה לבוא לחצן את יום האישה, יום הנשים שוב עם הסדנה שלי, אז בוא תסגור את זה כבר עכשיו מראש, במחיר שהוא יותר אטרקטיבי עבורי ועבורו בעצם אני מייצרת לי את הביטחון הכלכלי, את הביטחון התעסוקתי הזה. ככה למשל אנחנו נעלה ביקוש של ירידת מחירים בעונה יבשה, בתקופות של יובש בעסק. זה ככה על רגל אחת הנושא של המחיר והעקרונות שחשובים להבין, גם את מה הוא מתקשר, גם את המרכיבים שנמצאים פה וגם את הגמישות של התמחור שלנו בעצם. שזה שלושה עקרונות מאוד מאוד חשובים לזכור. אחרי שאנחנו הסתכלנו על המחיר, מה הוא מהווה ומה אנחנו מספרות פה, בעצם אפשר להתמקד בערך. הערך יכול להיות בעל שני תחומים, יכול להיות ערך כלכלי, מספרי, וערך רגשי. ברגע שאנחנו מדברות על הערך המספרי, הכלכלי, אני מאוד אוהבת לעבוד עם המודל של פורטר, של שרשרת הערך של פורטר, ובמתנה הדיגיטלית שלי אני הכנסתי לכם ממש טמפלט, גיליון עבודה לתמחור לפי המודל הזה, הוא מאוד כללי, הוא מתאים לכמעט כל העסקים לדעתי. שימו לב ככה לניואנסים שלו ולראות איך אפשר להתאים אותו לעסק שלכם יותר. בעצם המודל מדבר על שרשרת הערך. מלפני ואחרי החלק הזה יש לנו עוד עסקים שבעצם מביאים את המוצר אל הלקוח. במידה ואתם בעסק שעושה B2B, business to business, אתם חוליה אחת מהשרשרת. במידה ואתם בעצם מביאים את הלקוח אל הלקוח הקצה שלכם, או זה הלקוח, מי שמקבל את מוצר הקצה, אז אתם מגלמים גם את כל הערך של מי שהיה לפניכם בשרשרת הערך. ככה אנחנו בעצם יכולים לראות בתוך כל חוליה בשרשרת את כל המרכיבים של הארגון. זהו לא מודל לתמחור, זה מודל ארגוני שאני עושה לו אדפטציה כדי לתמחר בצורה מאוד אינטואיטיבית, שעוקפת את הפחדים, שעוקפת את החששות ממספרים ואקסלים ותמחורים, ובעצם מאפשרת לתמחר באופן מהיר ויחסית אינטואיטיבי, בלי לפגוש הרבה מחסומים ובלי שזה לוקח הרבה זמן. המודל, כמו שאנחנו רואים אותו עכשיו על המסך, מורכב משני חלקים, 3 חלקים למעשה. יש לנו את החלק הכחול, שזה הפעילות העיקרית של הארגון, של העסק שלנו, זה כל הדברים שמהווים את המוצר או השירות עצמו, את העשייה עצמה. החלק הכתום היא הפעילות התומכת, זה כל הדברים שבעצם מאפשרים לי לקיים את הארגון, את העסק, את המוצר או השירות. זה כל המסביב. כך למשל, לוגיסטיקה פנימית היא חומרי הגלם שאני רוכשת, יהיה האחסון בתוך המחסן או החלל שלי או המשרד שלי של הדברים האלו ספציפית. לוגיסטיקה חיצונית זה כל מה שעוסק כבר במוצר המוגמר, זה החומרי הגלם עם המומחיות, עם העיבוד שאני הוספתי עליהם. שיווק ומחירה זה כל הוצאות שיווק המחירה שלי, זאת אומרת, הקידומים שאני שמה, הפרסומים שאני שמה, יחסי הציבור שלי, שעות העבודה שלי, וכן הלאה, ושירות זה כל בעצם הזמן שאני מכניסה לשירות הלקוחות האחרי שהם רכשו את המוצר, ונכנסו בעצם לעבודה איתי. החלק הכתום זה התשתיות, זה כל התוכנות, הטכנולוגיה שלנו, משאבי אנוש, זה ביטוחים, זה פנסיות, זה רכישות, זה תוכנות מקצועיות, זה טכנולוגיה שאני מפתחת, זה המומחיות, האיכות, המוניטין שלי. כל אלה נכנסים לחלק הכתום. ואז אנחנו מגיעים לחלק השלישי, שזה שולי הרווח, זה נמצא בשוליים, חלק הרחוק. כל ענף ותחום יש שולי רווח שנהוגים אצלו, חיפוש מהיר בגוגל יכול לספר לכם את זה, מאחר ויש לנו זמן מאוד מאוד קצר, אני מעדיפה להמשיך על זה הלאה, ולא להתעכב על זה, וככה אנחנו בעצם לא מפספסים שום דבר. אני מאוד אוהבת להוסיף בשולי הרווח עוד 20-30% על דברים שיכול להיות ששכחתי בדרך, כל מיני נקודות קטנות, מאחר ואנחנו לא עושים פה תמחור לפי אקסל עמוק ככה וכבד, אנחנו לוקחות בחשבון שיכול להיות שנפספס דברים, ולכן אני אוהבת להכניס עוד 20-30% רווח כדי לגלם את זה ולוודא שאני לא מוכרת בהפסד. בעצם כשאנחנו מוכרות בהפסד, אנחנו משלמות ללקוחות כדי שיבואו לקנות אצלנו. אני מעולם לא שילמתי, הסופר מעולם לא שילם לי כדי שאני אבוא לקנות אצלו את הקוטג'.
אני לא רואה סיבה שאנחנו, במיוחד כעצמאיות וכעצמאים, נשלם ללקוחות שלנו, כדי שהם יבואו לרכוש מאיתנו ויקבלו את הדברים שאנחנו, את המתנות שלנו לעולם הזה. ולכן זה חשוב מאוד לשים לב שהתמחור שלנו לוקח את כל התמונה בחשבון. אני רוצה לספר לכם שהחלק הקל פה זה לשים את הנתונים במשוואה הזאת ובאקסל הזה. החלק היותר מסובך שלנו עם תמחור, זה בעצם החלק הרגשי שלנו. כשאנחנו פוגשים מספרים, יש להרבה מאיתנו פחד ממספרים, פחד מחשבון, פחד מכסף שמאפיין נשים. נשים מאופיינות מאוד בתמחור חסר, גברים יותר מאופיינים בתמחור יתר. זה שתיהן תופעות שהן לא טובות, זאת אומרת, זה תופעות שכדאי להימנע מהן, התמחור עדיף שהוא יהיה מתואם ומתקשר ככה לסביבה שלנו, ללקוחות שלנו ולמתחרים שלנו, את הדברים בצורה יותר מאוזנת ולא מתוך פחד. ולכן אני מאוד ממליצה לא לפעול מתוך הפחדים, אלא למצוא את הדרך או להתמודד איתם ולהרגיע אותם, או לעקוף אותם מלכתחילה, ובכלל לא לעורר אותם. עבודה עם מודל שאינו מספרים מאיים, ועם אקסל שהוא פשוט ונעים, הופכת את זה בהחלט לעבודה פשוטה יותר. כשאנחנו מבינות ומבינים מה נכנס למחיר שלנו, ומה הוא מהווה ומה הוא משקף, ומה המטרה והמשמעות האמיתיים שלו, אז זה כבר יותר קל לנו לשים איזשהו מספר על השליחות שלנו או על הייעוד שלנו בתחושתנו, על שירות שאנחנו מספקות ומוצר שאנחנו מוכרות. דבר נוסף שחשוב מאוד להבין, שלכל אחד יש את המחיר שלו. הדבר הגדול שמשפיע על התמחור שלנו, כמו שראינו, זה זמן. במיוחד היום, כשיש לנו פחות ופחות זמן פנוי לעבודה עם המצב הקיים, הזמן שלנו הוא יקר יותר, וזה ממש בסדר להבין את זה שהזמן שלי שונה מזמן של מישהו אחר. עוד הבדל נוסף שיש ביני ובין המתחרים שלי, זה הדרישות של המשק הביתי שלי ממני. כעצמאית אני יודעת איזה סכום אני נדרשת להביא הביתה כדי להתקיים. הסכומים האלה משתנים בין אדם לאדם, ולכן גם התמחורים שלנו משתנים בין העסקים, ויש לנו דיפרנציאציה כזו, וזה ממש בסדר. ואחרי שבחנתי את הסביבה החיצונית בעבודת מחקר מאוד מאוד טובה ככה ורצינית, אז חשוב לי להסתכל על הסביבה הפנימית שלי, גם כן, ולא... מיד אני רואה את השאלה, אני מיד אדבר על תמחור של מוצרי אונליין, בוודאי. כן, אני אדבר בייחוד עכשיו על תמחור מוצרי אונליין, אתם יכולים לכתוב לי איזה מוצרים, ממש, ואני אתן לכם דוגמאות יותר קונקרטיות. למשל, אני יכולה להגיד שאני יושבת עם לקוחה עכשיו שהיא מדריכת יוגה, ואנחנו בונות למערך של תרגולים בוואטסאפ, כדי להנגיש את זה לאוכלוסייה, ובהחלט התמחור מסתכל על הדברים אחרת, זאת אומרת, בתמחור יש לנו את זמן הכנת התכנים, את זמן ההפקה של הדברים, העריכה, את הטכנולוגיה שהיא משלמת עליה, והתמחור הוא יהיה פחות על אחסון אולי, למרות שגם אחסון יש לנו, כי יש לנו גוגל דרייב שאנחנו משלמות עליו לאחסון של הדברים, וזה כמו מחסן בשטח. בעצם גם מוצרי אונליין הם מוצרים לכל דבר בעניין, אין הרבה הבדל ביניהם, בין מוצר פיזי למוצר אונליין, רק סוג העלויות הוא שונה. אנג'לה בן אליעזר, את מוזמנת לכתוב לי איזה מוצרים ככה יש לך, ואנחנו נראה איך להתאים אותם, ממש בשמחה. גם הילה, את גם יכולה לכתוב לי את המוצרים שיש לך, ואנחנו נראה איך אנחנו עושות את ההתאמה ואת המעבר למודל שלהם. יש לנו כמה דקות לעשות את זה בשמחה. אז כשאני אחזור רגע לדבר על הנושא של ההכנסה, ואיך אנחנו בעצם מכוונות את ההכנסה שלנו לפי המוצרים שיש לנו. האם אני יודעת שאני צריכה להכניס בחודש 10,000 שקל כדי לקיים את משק הבית שלי, כדי להאכיל את הילדים ולשלם על שכר הדירה שלי, ולחיות בעצם, ויש לי סטייל מוצרים שאני בונה עכשיו, אז אנחנו נוודא שיש לנו קודם כל מוצר שהוא באנטרי לבל, בדרך כלל זה יהיה מוצר באמת אונליין ככה, שאנחנו יכולות למכור במיוחד היום במחיר שהוא יחסית זול, כדי שיהיה קל להכיר אותנו וקל להיכנס לשירותים שלנו ולמוצרים שלנו, כמו שדיברו בהרצאות לפניי, לקהל הזה נוכל לעשות אפסייל בצורה קלה יותר למוצרים שהם כבר יותר משמעותיים בעלות שלהם, ואז אני יודעת שאם יש לי מוצר שהוא בסיס, שהוא מקוון אונליין שרץ, אז זה גם מהווה לי הכנסה שהיא קבועה לאורך זמן, כי אני לא צריכה להמציא את הגלגל כל פעם מחדש. זה גם מהווה נקודת כניסה קלה למשפך שלי, וגם מהווה לי איזשהו בסיס יציב להכנסה קבועה, כשאנחנו מגיעים להפצה במספרים יציבים וגדולים.
ככה אני יכולה להיות פנויה, כשיש לי את המוצר הזה שרץ ועובד מעצמו בעצם, להיות פנויה להשקיע את עצמי במוצרי הפרימיום שאני מציעה. אם אנחנו נמצא עוד 2 מוצרים שעומדים באיזשהו רף, שהתמחור שלהם מוביל בעצם לקבלת החלטה לרכוש את המוצר הגבוה יותר, את מוצר הפרימיום שלי, אני אוכל לעבוד פחות שעות ולהרוויח יותר כסף עבור כל שעה. וככה אני יכולה בעצם לנהל את החיים שלי בצורה יותר מאוזנת, בטח בשיגעון שאנחנו פוגשים עכשיו, של ניהול בית ומשפחה מאותו חלל באותו הזמן, ללא הפסקה. 10 מפגשים 3 שעות אונליין דרך זום לייב. וואו, 10 מפגשים, כל מפגש הוא 3 שעות. הילה, זה חשוב לי להבין, כי אם כן זה קצת יכול להיות קשה מאוד לאנשים, לשבת 3 שעות מול זום 10 פעמים. זה יכול להיות דרישה גדולה, ואולי כדאי להבנות את הדברים אחרת, אבל אנחנו ניקח בחשבון, קורס נגיד למשל של 10 מפגשים, 3 שעות אונליין דרך זום. הם מקבלים ממך ליווי גם אחר כך, הם מקבלים איזושהי קבוצה קבוצת וואטסאפ או קבוצת פייסבוק או קבוצה בפלטפורמה כלשהי של המשכיות הקשר ביניהם. זה משהו שקורה גם כן, זה גם משהו שאנחנו נכנס לתמחור שלנו, את שעות העבודה שמה. כן, זה יכול להיות הרבה זמן. מול זום אני לא ממליצה יותר מול משעה, גג 1.5 שעה, זה מאוד קשה לשבת הרבה זמן. הייתי מעבירה אולי חלק מהעבודה באופן עצמאי, דרך תזמון של שליחת הודעות בוואטסאפ אפילו, ומנסה גם עבורך להוריד את שעות שאת צריכה להשקיע במוצר, כדי שתוכלי להוריד את המחיר ולהפוך אותו ליותר אטרקטיבי גם, וגם כדי שיהיה לך קל יותר לבצע אותו ולנהל אותו בעתיד. ליווי וואטסאפ ופייסבוק מצוין, תראי, זה לוקח הרבה זמן, זה לוקח המון עבודה, יש לי קהילה, יש לי קבוצות פייסבוק, זה חשוב להכניס את זה לתמחור, ושוב, אני בניתי טמפלט שמאפשר ככה להכניס את העלויות של כל רובריקה ולראות מה הוא יוצא, רק תלחצו בסוף ההרצאה, זו בעצם המתנה שלי לכל מי שנמצא כאן לתת את זה. אנחנו ממש בדקות אחרונות, ואני רוצה להגיע לחלק האחרון של ההרצאה, בעצם המקום הרגשי, ההתייחסות לרגש, שאנחנו לא רוצים לתת את המענה לפחד, ואנחנו רוצים להבין, להיות בנוחות עם המחיר שהוא שלנו, שהוא מדבר אותנו, להבין מה אילוצי הזמן, מה אילוצי ההתנהלות של החיים שלנו, ולהבין איך הם משפיעים על התמחור. ובסוף הדבר שאני מגלה שהוא מעצור הרגשי הכי גדול, זה כשקשה לנו לדמיין את הדברים, לחלום אותם, וכאילו לטעום את האוכל לפני שהכנו אותו אפילו. אני ממליצה מאוד, באמת, זה כלי נהדר, לחלום, לדמיין, לפרט לפרטי פרטים את המוצר ומה יהיה בו, ואיך אנחנו נעביר אותו, ואיזה אנשים יגיעו אליו, ולשבת ולכתוב את הכל בפרטי פרטים, לחלום אותו ממש, להרגיש אותו בקצות האצבעות. משם לנסות להבין מה הדברים שאני צריכה לעשות, איזה צעדים ראשונים אני צריכה כדי לצאת לפעולה, לעשות אותם, ומשם להמשיך ולחלום ולהמשיך ולחלום, כי השמיים הם הגבול, ובאמת בתקופה כזו אפשר להפוך את האיום להזדמנות, ולראות את הדרכים להתחזק ולצאת מהשינויים ומהמשבר הזה במקום גבוה יותר, במקום מחוזק יותר ובמקום יציב יותר. וזהו, באמת, זה ככה התורה על רגל אחד, זה קיצור של הרצאה ארוכה יותר שהיה לי חשוב מאוד להביא לכם, באמת על מחיר וערך, וזה כלים לתמחור מהיר. אני אשמח לענות על כל שאלות, גם יש לכם עכשיו, אתם תראו, רואים תכף, אמורים לראות תכף את בעצם פרטים שלי להתקשרות, ואני אשמח לעמוד איתכם בקשר ולעזור בכל דבר שאפשר, אם זה בנוגע לתמחור של מוצרים, להתאמה ובניית מוצרים רלוונטיים לתקופה החדשה. אני זמינה, וזהו, שיהיה לכם אחלה המשך כנס. אני זמינה פה עוד לשאלות, נחמה, אני מנסה לקצר כדי שנסדר את הדברים לזמנים, שהכנס ימשיך ככה לפי אין בעיה, הכל בסדר, יש לך עוד 4 דקות, זה האמת. אני יודעת, אני פה לשאלות, שהדקות האלה חשובות, כי יש הרבה מידע שעבר מאוד מהר, ואני בטוחה שיש הרבה שיש להם שאלות לגבי המודל של פורטר, לגבי מה נכנס, לגבי העונתיות, איך אני מתאימה אותה בעצם ללקוחות שלי. אז אני מזמינה אתכם באמת לכתוב לי כאן, לכתוב לי גם אחר כך. אני רגע חוזרת אחורה למודל של פורטר. היה פה מישהו ביקש לדבר על תמחור של מוצרי אונליין. זהו, אני דיברתי על תמחור של מוצרי אונליין. אוקיי, סבבה, לא, היה שלב שלא הקשבתי. זה רק... אוקיי, אז אני אחזור על זה באמת ככה, על הנקודה של מוצרי אונליין. מה שמאוד חשוב לראות במוצרי אונליין זה לא רק כמה זמן אני היום משקיעה וכמה זמן זה לוקח בעצם הלקוח במעורבות איתי,
חשוב גם לחשוב מה זה נדרש ממני לאורך השגרה לקיים את המוצר הזה. אם יש לי ליווי באיזה רמה או באיזה פלטפורמות הוא, ממש להכניס ליומן כמה שעות ביום, אם את זמינה לקבוצת וואטסאפ באופן ישיר בשעות פעילות, אז לקחת אותם בתמחור שלך קדימה גם כן בחשבון. כשהתמחור שלנו לא מתגמל אותנו, אנחנו בעצם מתחילות לפתח קטינה כלפי הלקוחות, אנחנו מרגישות מנוצלות, אנחנו עובדות ממקום שהוא לא נכון לנו, ואנחנו לא נהנות ממנו, וזה גם עובר ללקוח. זה הופך את השיווק שלנו להרבה יותר קשה, ובעצם פחות אפקטיבי, והשירות שלנו נהיה פחות נעים, גם כן כתוצאה מזה. אז באמת לראות את המקום שהוא מתגמל, שהוא ווין-ווין, שאנחנו לא גרידיות ולוקחות יותר ממה שנכון, שראוי, שמרגיש לנו נעים בבטן, שנוכל לעמוד בביטחון מלפני, מאחורי ומצדדי המחיר שלנו, ובאמת לדעת שאנחנו עושות את הכי טוב שאנחנו יכולות, ונותנות לעולם את מה שיש לנו לתת כרגע ויכול לעזור לו. זה ככה דברים מאוד חשובים, ובמוצרי אונליין בהחלט הזמן הוא השיקול העיקרי. גם כמה זמן זה דורש מהלקוח, וגם כמה זמן זה דורש ממני בהקמה ובניהול השגרה של מוצר אונליין, לבנות אותו בצורה שהיא נכונה. יש שאלות נוספות, דברים נוספים שככה אני יכולה להתייחס אליהם. בואי נראה אם אני אמליץ גם על מוצרי אונליין שוב, לא יותר משעה, שעה וחצי בפעם אחת מול המחשב, זה גם ככה קשה. את מדברת על שידור חי, כשאת אומרת לא יותר משעה וחצי על מחשב. כן, כן, בשידור חי, בטח. כשמדובר בקורס מקוון מוקלט מראש, שכל אחד יכול לעצור ולהפסיק בזמנו, זה כבר משהו אחר. כשמדובר בלייבים, בשידור שהוא ממש ברגע האמת, בטח אם הוא דורש מעורבות של הקהל. אוקיי, האמת שאני מסכימה איתך, ואני אגיד דרך, את יודעת, אחת לחתוך קצת את זה, כשזה לא יהיה כל כך ארוך, כי לי יצא לעשות קורסים שאני הקלטתי אותם פשוט בשידור חי, ואחר כך חתכתי לאנשים את זה לחתיכות, אז מי שיכל לבוא פשוט בא לשידור החי, ומי שלא פשוט אחר כך ראה את זה בחתיכות, עשיתי גם שידורים של 6 ו-7, 8 שעות. נכון. אז זה דרך אחת שאפשר לעשות את זה, כן, שהמפגש הוא 3 שעות אונליין, כשמהצד של הלקוח לא נדרש שום דבר. זאת אומרת, לא... כן, הוא יכול גם לקבל את זה אחר כך באופן מוקלט ולעשות עם זה את שלו. כן, בדיוק. זה כאילו כשאנחנו עושים מפגש שהוא אונליין והוא 3 שעות, כן אפשר לעשות את זה אם זה מצגת שרצה. אבל אם אנחנו רוצים את המעורבות של האנשים, אז פה אנחנו כבר אולי לא כדאי לעשות את זה כל כך ארוך. אוקיי? נחמה, כל הכבוד על הכנס החשוב הזה. אוקיי. תודה רבה לך. בבקשה, אני שמחתי ממש להכיר אותך, זה באמת פעם ראשונה שאני ראיתי אותך, זה באמת נחמד. גם אני שמחתי מאוד, היה ממש ממש תענוג, תודה רבה. בבקשה, בבקשה, אז עכשיו... ביי ביי. בבקשה, תודה רבה, אלה.